שלום חברים, אנחנו נמצאים כאן בחוף נירוונה, שידור התוכנית זיגזג לייב מהחוף, רצועת אומנים הולכים להגיע לכאן במשך כל הקיץ, רגב עוד נתן את יריית הפתיחה לנושא הזה, מה המצב ידידי? חם. חם מאוד, לא רואית פה, בחיפה. תארתי, תארתי משמע, הוא התכוון. זאת המכשפה הכי חמודה במדינת ישראל. בעולם, נכון. ריקי קיטרו, כמה מילים על החום הכבד? החום מדהים, כאילו תראה, אני יש לי מעברר, יש לי, לא חם לי בכלל. רגב, בגדול, איך אתה מגדיר את הקהל החיפאי שהגיע לכאן? יש לך תביעת עין לבנות במיוחד? קהל יפהפה, אבל מעבר לקהל היפה ולבנות היפות, יש פה שני אנשים יפים שחזרו לעשות תוכנית רדיו מדהימה, וזה כיף וזה הולך להיות מדהים כל הקיץ. תודה, איזה יופי. רציתי לך שמשהו שחשבתי עליו כרגע, שהחום יותר כבד ממני. יש מצב, יש מצב, כן, כי... לא, כי הורדת גם ריקי וחצי, בואי לא נשכח. הגעת מוכנה לקיץ הזה. הכי טוב בי. יפה, עד כאן המבזק של חיפה חיפה, COL. נתראה באומן הבא, בפעם הבאה. בעזרת השם, כן, אנחנו פה. נשיקות. אוהבים אתכם.